שלום לכולם חברים. היום אנחנו עושים קרב מינה, ויש לנו 3 דברים לבנות, ויש לנו 7 דקות לבנות כל דבר. כן, 7 דקות. הדבר הראשון שאנחנו בונים יהיה זה מזרקה. הדבר השני שאנחנו בונים יהיה מטוס שלא יכול לעוף. הדבר השני שאנחנו בונים זה יהיה בסיס סודי איפה שאנחנו רוצים עד איפה שאני אומר, נעשה קו. אוקיי, ואסור להסתכל מי בונה מה. כן. אוקיי. עשינו קו. כן, הנה הקו שלנו. הוא ענק, אבל בסדר. בטח. אתם יודעים, לבנות מטוס זה לא משהו נורמלי. כן. אבל קודם בונים שפריצה, מה שזה לא יהיה. מזרקה. מזרקה. אוקיי, אני מתחיל לבחור בלוקים. נכון, בוחרים בלוקים, חכה. אני לא יודע איך בדיוק אני הולך לעשות את זה, אבל אני אקח את זה. אני לוקח את הבלוקים שאני חושבים אחרת. וחבר'ה, מי שרוצה לסיים בזמן, אז אתם אומרים בתגובות מי בנה יותר יפה. כן, אתם בוחרים איך. נעשה את זה טוב. אלה שאמרו מי בנה יותר מה? למה אתה בצד שלי? מה? וויט, סליחה, אני הולך מפה. לא רוצה איזה בלוקים משתנה. ואז תשכח, לוקחים וואטר בלוקים. זה לקחתי כבר. טוב, הזמן מתחיל לקחת. חכה. אני אמרתי שלקחתי ווטר בקט. לא אמרתי שלקחתי את הכל. אין לי מושג, אבל בסדר. אין לי מושג איך בכלל לבנות את זה. טוב. בודקים מה השעה. יאללה, יש לנו עוד דקה, קיצור. עוד דקה מתחיל? כן. טוב. עכשיו. יאללה. טוב, אוקיי, אין לי מושג איך לבנות את זה. אני לא בונה את זה באותו דבר. טוב, משהו כזה, אני חושב. אין לי מושג איך אני בונה את הדבר הזה. אני לא חושב שאני מכיר את זה. אתם יודעים, אני בכלל לא יודע איך זה נראה. כמעט. אבל יש לי רעיון למשהו כזה. אז אתה צריך לעשות כזה עיגול, ואז לשים בפנים מים. ולעשות כזה דבר ממש משנה. אוקיי. אני עושה ככה שיהיה יפה. אני עכשיו עם האמצע. יש לי כבר, ציירתי לי בראש מה אני יכול לבנות. אבל אם אתה לא עושה את זה נכון, אל תצחקו עליו כי לא אף פעם לא רע. כי הוא לא יהיה שהולך לטייל הרבה. אני חושב שזה נראה סבבה בינתיים בהתחלה. נעשה גם ככה. אני עושה את זה. זה גם נראה לא... תגידו בתגובות מי אתם חושבים שעשה את זה. אוקיי. זה בכל כזה. בואו לא נעשה את זה. לבנות מזרקה אני לא יודע.
התחלתי לבנות משהו קצת גדול. אני לא מבין את זה. טוב, אז פשוט אומרים מתי מסיימים, וזהו. הבעיה שלי דקות. אם הם לא 7 דקות, אז יש לנו דקה בונוס. והזמן לא משנה. הזמן שאנחנו גם נעשה את זה, אם מישהו עושה את זה, זה לא משנה, זה לא משנה. אחרי שכולם מסיימים, לפי היופי, אתם תגידו. איך זה מזדהן להעיף את הכל. אני מתקדם די טוב. אני כמעט הצלחתי להצטרף. מה אני עושה? טוב. אין לי מושג איך לבנות. יאללה, יאללה, קצת. מה? יאללה. אוקיי, אפשר להתחיל? מה? ומהר. אתה בנייה. מה, עדיין התחלת? לא, כאילו, התחלתי. מה החזיר עושה פה? החזיר הזה מפריע לי. לי מפריע הסליים. לא, חזיר, עוף מפה כבר. איך הוא עושה? הסליים הזה לא עוזר, מה הוא לא קרה? מפריע לי. הוא הורס איכשהו את האדמה, לא יודע איך. מה? כיף לך. טוב, הוא הלך. למה שמתי את זה פה? עוד כמה זמן נשאר? נשאר עוד 3 דקות. אוקיי. אתה יודע, זה ממש... אני חושב שאני אצטרך עוד דקה. מה איתך? אני חושב שאני לא אצטרך בכלל. אני כמעט מסיים. כיף לך. אני עכשיו נשאר לי רק שורה אחרונה, ואז אני עובר לסרטונים. לא. פשוט אין לי מושג איך זה נראה בכלל. עוף מפה, חזיר מטומטם. לא, החזיר הזה מפריע לי. ואין לי זמן להרוג אותו עכשיו. אני כבר סיימתי. מה? לא. למה שאני לא עושה כזה? או שיט. אני חושב שאני עשיתי פה בריכה ולא מזרקה, מה זה? אני עוד לא סיימתי כי אני בטעות עשיתי משהו לא שר. אתם יודעים חבר'ה, אם זה לא שר זה לא יפה. תגידו בתגובות איך זה חשוב שיותר יפה שזה שר או שזה לא שר. הולי שיט. אני יש רק עושה את זה. יש עוד דקה ועוד לא. אני סיימתי. אני צריך לחפור עוד. החזיר הזה מפריע לי. לא, לא נפים פה כבר, נו. טוב, אני אתן לך שאלה בזמן. אני לא יודע מה אני עושה פה, אני הורס את הכל. יאללה, נו, פה חזיר מטומטם. הרגתי אותו כבר. יאללה, יאללה, נו, תבנה כבר. אוי, לא. אוקיי. אני לא יודע מה. חבר'ה, תגידו לי בתגובות אם הוא בנה כמו שהיה צריך. אוי, לא. אני לא יודע, אני לא מספיק. טוב, אז סיימנו.
לעבור? לא יודע כבר. טוב, לא נורא. טוב. עשיתי גדול מדי. עשית סבבה, אתה יודע מה חסר לך? אתה צריך לעשות פה איזשהו עמוד ולהוסיף שם מים. זה מה שאני רציתי לעשות. פשוט לא הספקתי לשים את הרצפה ואת הקיר הזה. והכל בגלל החזיר הזה מטומטם. טוב, אז תסיים לבנות, אני נותן לך. אחר כך אני אבוא לראות את נראה. וואי. טוב, אתם חייבים לראות מה זה יהיה. נו כבר. אני בינתיים רואה כמה הם מעצבנים שלי להגיד שלי. למה הם משתנים פה? טוב, ואני בינתיים עוצר את הסרטון, וכשאני אסיים לבנות, אז נמשיך. אוקיי חברים, זה הדבר הזה שבניתי. וואלה יפה. אני עכשיו לא לך את שלי פה. יאללה, בואו נבדוק מה יש לך. אבל אני נפסדתי גם כך, כי... דווקא יפה יצא. נכון? יצא טוב, כן. תגידו בתגובות למי יצא יותר בשביל. כן, אבל אני נפסדתי, כי... לקחתי הרבה אמרתי, מזה. מה לא משנה? בטוח, אז בסדר. אז אתם בוחרים. אני ניצח. אלה שיגידו לי הכי הרבה, למשל אם מישהו יגיד שהוא הכי הרבה תגובות יהיו שהוא ניצח, אז זה אומר שהוא ניצח. אם הכי הרבה תגובות יהיו שאני ניצחתי על הראונד הראשון, אז אני ניצחתי. אוקיי. עכשיו הדבר השני שלנו, מה רצינו לעשות? מטוס, וואו. טוב, יש לי רעיון. אני פה לוקח בלוקים. גם אני. בטח שנעשה את זה. חבר'ה, שכחנו להגיד, שינינו את הזמן ל10 דקות, כי הוא לוקח הרבה זמן לבנות. מטוס, אני חושב שגם זה ייקח אפילו יותר, אבל בסדר. אם הזמן זה לא משנה, אז בסדר. טוב. איפה זה, אני לא מאמין. וואי, אין לי מושג איפה זה יכול להיות. שיהיה כאלו, בסדר. ובמטוס אנחנו מראים גם את הבפנים. בטח. לא, רגע. טוב, אני לקחתי את כל מה שצריך. רגע, אני עוד לא. אני רק צריך לקחת עוד 2 דברים. את זה ואת זה. טוב, זהו? וזהו, אני רוצה לקחת על משהו. בסדר, אני כבר... אוקיי, אני חושב שאני... אוקיי חברים. עשינו משהו טוב. משהו טוב, עכשיו. אולי תחכה. להתחיל לבנות? כן, יש לנו 10 דקות. אוקיי. 1. חכה. אתה מוכן? עוד לא? עכשיו. יאללה. אוקיי, אני מתחיל. אוקיי, אני מושג איך אני התחלתי. טוב ולא טוב. לא יהיה לי את המטוס הכי גדול בעולם. רק אומר. גם לי. עשיתי טעות, אני חושב, בסדר. נתקן אותה. לא, סבבה. אוקיי. נו באמת. יש לי תחושה שאני לא אספיק, אבל בסדר. אני יודע. אין לי תחושה שאני לא אספיק. טוב, אני
סיימתי עם הרצפה. אבל לא עם הרצפה של הנהג. בעצם אני צריך לעשות קצת יותר גדול. באמת. יאללה בית אבידה. לא, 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 לא. מה קרה? באמת, אין לי מקום פה. למטוס. וואו. אין מקום. מטוס זה דבר ענק, אתה יודע. טוב, אז תעשה את שלך יותר גדול. אני לא אעשה כזה גדול, כדי שיהיה מקום. פשוט לא נעשה. אני לא יכול להכניס מהארץ. יאללה כבוד, נו. יופי. אני לוקח משהו ששכחתי. וחבר'ה, אם ראיתם, אצלי חלק מהדברים של המטוסים היו בלוקים שלנו, כי מטוס עשוי מעל במקולה מברזל. כן, אבל לא חייב מברזל. אני מעדיף, יותר בטוח. כן. מה, גם אתה עשית? לא. טוב. טוב, אני כמעט סיימתי את החדר הראשון, עכשיו שהיה חדר נהג, עכשיו עוד חסר לי שם את הגב וסיימתי. אני עדיין לא סיימתי את המטוס בכלל. לא, אני עדיין... עצמו. לא, אני כאילו בונה את החדרים תוך כדי בנייה את המטוס, כדי לראות איך זה ייראה. אוקיי, דווקא אני חושב שיוצא לי טוב רק המקום. אין פה מקום. אמרתי לך, תעשה את הגדול שלך. אם אתה... בסדר. חבר'ה, זה לא משהו שהולך להיות כאן. אומייגאד. חכה. נדפקתי פה. טוב. נעוף מפה כבר בלוק. אז נקטין אותו אמור קצת. להיות ממטוס מאחור הזנב, נכון? בטח. בטח שאמור להיות. פשוט שכחתי, לא הייתי במטוס הרבה זמן. לא הייתי שנה במטוס. מה? שנה לא הייתי במטוס. לא הייתי... לא. אפילו פחות. תכתבו בתגובות כמה פעמים טסתם. מעניין יהיה. אותנו, לא זוכר. מה? כמה פעמים אתם טסתם? טוב, יאללה. אני סיימתי עם הזנב כמעט. לא, אני וואי, מה אני עושה בכלל? אני מושג. טוב, אני עושה לו רף כזה, בסדר. אני עושה דווקא מאוד יפה לפי דעתי. בלי מושג. מה זה? בסדר, טוב, אין לנו זמן, אז ממשיכים. גם פה עשיתי טעות. טוב, המטוס שלי קצת, אתה רציני? אין לנו זמן? כאילו, יש לנו עוד 5 דקות. חבר'ה, נראה לי שהמטוס שלי היה. זה בבקשה. באמת, אני עשיתי טמטום כזה
טמטום עשיתי? נו כבר. טוב, אני כמעט מסיים עם הזנב. הולך לצאת לי ממש יפה. חבר'ה, תגידו בתגובות אם הייתם עושים בנייה כזאת, אם הייתם עושים, אם יש לכם, אם הייתם רוצים ערוץ יוטיוב. מה זה הדבר הזה? זה לא מטוס בכלל, מה זה? מה? תראה. לא, כשאני בניתי מטוס במיינקראפט, פעם בניתי אותו פי 1000 יותר טוב. עכשיו זה קצת מלחיץ עם זמן. כשאתה אומר פעם אתה מתכוון שהיית ילד. לא פה לפני שנה. אז מה, אתה מדבר כאילו שהיית בן 15? בטח. לא. ועכשיו אתה בן 16, זה מה? עוד מעט 17 כן. יצא לי קצת מצחיק. לך מצחיק? אני לא יודע איך יצא לך, אז בוא נוסיף זמן. תוסיף לי זמן בבקשה, טוב? כי זה יצא לי. בטח שאני מוסיף זמן, יצא לך. מה זה הדבר הזה? מה אני בניתי בכלל? שתראה שאם נראה לי נראה לי יהיה לי יותר גרוע. זה טוב. בסדר. אז טוב, נראה לי אני לא מספיק. אני שם ככה דלת. מה זה? אני אפילו לא סיימתי את המבנה של המטוס. חכה זה. אני עכשיו עושה חלונות. לא. מה טוב אפשר? נו באמת, מה יש לי? ככה. אם אמרת שאפשר. ידעת שאני רואה אותך, כן? אמרת שאני יכול לבנות קצת יותר. אני לא מסתכל, אל תדאג. פשוט אני אומר את זה כי אני יכול לראות את הסקין שלך. אוקיי, ככה אני עושה. אני עכשיו מתחיל לעבוד לבד. אני עדיין לא עשיתי את בפנים. אני אפילו לא עשיתי את הבפנים של הטייס, פשוט עשיתי את הטייס קודם. ואז עשיתי את הגרף. גם סבבה. המטוס שלי יהיה קצת עקום, אני בטוח בזה. גם שלי אולי. תגידו בתגובות אם יצא לנו כאילו. עלה אתם בטוח עקום, אצלי בטוח עקום. אצלי לא. אני רואה את זה כבר. את המטוס. בסדר, עכשיו אני הולך לבפנים, לא אפשר לעשות ככה. אוקיי, אני נכנס. גם פה יש חלון, כן, גם פה יש בחלון, כי כשנכנסתי למטוס זוכר שהיה פה. כבר סיימתי את המטוס? מה פתאום, כאילו, את המטוס כן, אבל אני עושה את הבפנים. אני עוד לא סיימתי את המטוס, אני עכשיו עוד מעט עובר לבפנים. ככה עושים. עכשיו בפנים. אבל לא נראה לי מספיק מקום לכנפיים. אז כן, גם אתה תמשיך. הכנפיים יצאו לי הכי נורמלי מהמטוס. המטוס עצמו זה... לא חושב שמישהו בכלל ירצה לטוס במטוס כזה.
שלנו בתוך רוטציה. חבר'ה, תגידו בתגובות אם אנחנו צריכים לעשות בביגינג קומפטישן הבא שלנו עוד בניית מטוס. אוקיי. אוי, לא עשיתי את ה... נראה לי כבר עברנו את הזמן. מצטערים על זה חבר'ה. כן. תגידו בתגובות אם הייתם צריכים לבנות מטוס ב10 דקות כזה. אנחנו ממש. אנחנו ממש. לא. טוב, זה אפשר לא... בוא נשבור. ככה נעשה. המטוס נראה לי בזמן אוטומטי כל הזמן של סרטון. זה לא בסדר בכלל. אני כמעט מסיים את הגן של המטוס ואז אני אעבור מה זה? לבפנים. סוף סוף. רגע, מה עשיתי? אני אפילו עושה בינונות במטוס. רגע, מה עשיתי? מה? אני לעזאזל עשיתי. מאיפה לי? אני... בלבלתי את עצמי כבר עם המטוס הזה. כי המטוס שלי יצא גרוע. לא יודע, אני עכשיו עושה את הכנפיים. אני מעדיף לפני שאני עושה את הבפנים. לאן אני שמתי לעזל את החלונות? מה יש לי? אני שמתי כבר חלונות מזמן. אני עושה את הבפנים וגם את החלונות. אני עשיתי את החלונות מתי שעשיתי כבר. את בחוץ. גם ככה סבבה. לי זה הכי טוב. אני הכי אוהב ככה. בוא. ככה וככה. ככה. יש. הללויה. עכשיו אפשר עשיתי לעשות. כנף עקומה. ואני סידרתי את זה. אבל אני צריך לעשות אותה יותר גדולה. לי זה נראה כמו מטוס אמיתי המטוס שלי. אתה תראה את המטוס שלי. אוקיי. נו כבר. נראה לי לעשות את הכנף במקום הנכון. אוקיי. אני חושב שאני בכלל עושה הכל לא נכון. המטוס שלי נדפק בתוך הקיר. זה קודם כל. זה כבר גרוע. אני התחלתי לעשות את הכנף מעכשיו ויצא לי פי אלף יותר טוב מהכנף שעשיתי לפני זה. תגידו בתגובות מי אתם חושבים שינצח במטוס. בטוח לא. למה? אני חושב שדווקא יצא כי אני יצא לי קצת גרוע. קודם כל תראה את המטוס שלי, אחר כך נדבר. המטוס שלי יצא גרוע רצח. גם שלי. אוקיי. אני עוד מעט מסיים. רק שכחתי לשים את האחורי של המטוס. אז את זה אנחנו עושים. נעשה. אוי לא. שכחתי לשים שירותים. שירותים לא יכול לעבוד. אוקיי. אם בלי שירותים אז המטוס שלי כמעט מוכן. דווקא. מה יש לי?
טוסיק, שכחתי לשים את הטוסיק. טוב. אני סיימתי את המטוס עצמו, עכשיו אני עושה את הכניסה. ככה. למטוסים יש טוסיק, אם לא ידעתם. אני התבלבלתי קצת במשהו, אז אני מתקן מזה. אני התבלבלתי בהכל. אוקיי. גם סבבה. טוב שיהיה ככה אז. יש לי מה יש עכשיו יותר איזה גלטות אני עושה במטוס. טוב, אני אפשר להגיד שסיימתי. מה איתך? אני עכשיו רק מתחיל את הבפנים. אני לא מסתכל, אל תדאג. ככה נראה המטוס. אפשר לראות אותו ואז אני אסיים את שלי? מה? אפשר לראות אותו ואז אני אסיים את שלי? בטח תסיים. קודם נסיים? תסיים הכל. אם אתה רואה דברים שאתה חוזר את כל שאני מסיים את הכל תקן הכל יותר. כי זה מה שאני עושה. אני עכשיו עושה את הסטייס ואז אני עובר לישיבות למקום שיושבים ואז לשירותים כי לי מתחשק לעשות. טוב. אתה יודע מה, אם אתה עושה שירותים אז גם אני עושה את זה. אני אעשה שירותים בדיוק בטוסיק של המטוס. יופי. במטוס אמורים להיות כמה טייסים, נכון? כן, 2. באמת, איך אני עושה את זה? לא, אסור לקחת בלוקים, אז שיהיו שירותים כאלה, מה אני יכול להגיד לכם? באמת. אז שזה יהיה במקום זה. אוקיי. טוב, אני סיימתי את הטייס. אני שכחתי דברים. עכשיו בטוסיק של המטוס אני עושה את השירותים. טוב, אני אעשה ככה אז. שכחתי לקחת דברים כמה אז, אבל אסור לקחת. אני רק מחזיר את הכל. לא, אתה יכול לקחת באמצע בנייה גם. לא ידעת? או בדרך כלל אסור. זה פעם ראשונה שלנו אז מותר. טוב, ככה אין זמן. אני עושה את השירותים ואת המקום שהם מבשלים אוכל כי לא. במטוס שלי אין כזה דבר בלי אוכל. כנראה במטוס שלי יש דבר כזה. קיצור, זה המטוס. במטוס הזה טסים רק מי שרוצה דיאטה. מה? כלום. משנה. אתה אומר כאילו שזה המטוס הכי אידיוטי, הבנתי. מה זה הדבר הזה? אני לוקח רק...
אני לא יודע איך לשפר את המטוס הזה. כי זה בלתי אפשרי, אני חושב. בסדר. הוא כזה חרא יצא. אני עכשיו בונה את המטבח במטוס. אוקיי, אז אני עוצר עד נסיים את הכל. טוב. אוקיי, חברים. שכחתי פה משהו. שכחתי רגע כפתור יציאה. אוקיי, אנחנו סיימנו את המטוס שלנו. מטוסים. שיצא לי מאוד מכוער. תסתכל, שלי. אוקיי. עכשיו הבנת? נראה לי ניצחת. אתה בטוח? תסתכל בפנים. למה לא עשית מדרגות? לא היה זמן. טוב, כיסא נהיה ממש גרוע. אלון, מה אני אומר לך? מסכנים הקלסי. שירותים גרועים. איך אנשים יכולים להסתכל אחד לשני? טוב, ניצחת רק בחוץ שזה נראה. אצלי בחוץ זה נראה גרוע, אבל מבפנים זה יותר יפה. אוקיי, זה נראה טוב. שכחתי פשוט את הדברים האלה שפה למטה. בגלל זה אני יודע. ויש איפה הגלגלים? כן, גם זה יש. נראה טוב. הסתכלת על סצנה... אבל מי שנופל פה במטוס שובר את הרגליים. לא שמת פה. קראת אותי פה בכלא, לא הבנתי. איפה הכפתורים? שירותים טובים. גם פה תקעת את כולם בכלא, אני רואה. עכשיו שמת. כן, נכון. לא, פשוט בצולטרציה הזה שיצאתי מפה. כי זה היה המקום האחרון שבניתי. לא שמת שטיח. אז מי שנופל פה כנראה שובר את כל העצמות. בטח שיש. אני לא יודע, אני לא הרבה במטוס. טוב, לא נראה לי טוב. בזה אתה ניצחת. מה? נראה לי בזה אתה ניצחת. אני לא יודע, זה... אנחנו לא יודעים מי ניצח, אז תכתבו בתגובות. מי ניצח. טוב, עכשיו הדבר הבא, נחשוב כי בסיס מתחת לגמר אתם ראיתם אי אפשר, כי יש בדרוק ממש למטה. כן, יש פה בדרוק, הנה. אם לא ראיתם אז... זהו. זה הכל. רק 3 בלוקים. אוקיי, אני שם כבר ככה. טוב. בינתיים אלה הדברים שבנינו. הדבר הבא... יהיה משהו. אוקיי. אוקיי. איך אנחנו הדבר השלישי? הדבר השלישי... יהיה בטט. כן. אבל לפני שאני מתחיל את הבטט, אני ממליץ לכם גם לעשות את זה. אני לוקח לעבר, זורק שם כל מה שאני לא צריך מהאינבנטורי שלי. אני כבר זרקתי את הכל. אני לא. אני לא אוהב בלאגן באינבנטורי שלי, אז אני... זרקתי את הכל. אפשר לקחת בלוקים, כן? לא כן, פשוט אין לי מקום באינבנטורי. אוקיי. יש לנו כל ואז. תסתדרו עם הרעש. נעשה ככה, בית עץ. לא צריך להיות כזה יפה. אבל שיהיה לפי יפה. כן, את לא אומרת בתגובות מי ניצח, אל תשכחו. ניקח את זה, את זה, את זה.
לא יודע מה אני לוקח בכלל. אוקיי. בינתיים זה 1-1 לפי דעתי. לפי הדעות שלי זה 1-1 כי שלי דווקא יותר מאוחר על המטוס, במזרקה שלי אני ניצחתי. במיינקראפט אני רואה הוסיפו דבר, משהו מעניין. תסתכל מה הוסיפו במיינקראפט. כן, זה מזמן יש. לא שמתי לב לזה. חבר'ה, תגידו בתגובות אם אתם רוצים שנוסיף גם עוד פורנשר לבטס. טוב? בסרטון הבא, אם נעשה. אתם אומרים בתגובות אם כדאי לנו לעשות עוד סרטון בזה. כן. נפלתי. אז תעלה מה אתה עושה ממני. אין לי מושג. טוב, בוא נתחיל כבר, אין לי מושג. רק רגע, אני נפלתי. בוא לפה, תסתכל על הניקניים שלי. הגעתי למזרקה שלך. היא הצילה אותי, תשים את הבלוק שם. נעשה כזה. טוב. אני בוחר בלוקים. יאללה, בוחר בלוקים ונתחיל. אוקיי. יאללה. אבל עצים אנחנו בונים את העץ. כן, בטח. אין פה עצים. אז מה? טוב. אוקיי. רק רגע, אני לוקח דברים עכשיו לבית. לא משהו בית. אני אקח שיהיה יפה. כן. סבבה. בצעות לקחתי. בעצם לא, זה יותר מתאים בטט. לא. אז אני לא צריך. אוקיי, מתחילים? לא. יש לנו 10 דקות. אבל עדיין לא מתחילים, למה אתה שם בלוקים? לא, אני חוסם את הבורות שעשיתי פה. את הבורות אפשר לשים. טוב. אוקיי. יש לנו דבר. עכשיו רק בלוק ששכחתי לקחת בחלונות וסיימתי. וגם שטיח, למרות שלא חייב. זה סולם. עדיף לא לעשות בטץ עם סולם. לא, אני אעשה עם הטובות. יאללה, אני אעשה עם הטובות. נו, מתחילים? טוב, יאללה. אוקיי, יש לנו 10 דקות. בית עץ זה לא כזה... לא צריך לקחת כזה הרבה זמן, כמו למזרקה ולפתוח למטוס. לא, למה? דווקא בטץ אני משקיע קצת. אוהב לבנות בית עץ. איך שהבנתי. אני אוהב לבנות כל דבר במיינקראפט. טוב, אני סתם אני משחק זורק. מיינקראפט מאז שזה רק יצא. לא בקטר. בטח זה לא כזה קשה לבנות, כן. מה זה הדבר הזה? בית עץ, אני לא בונה כזה הרבה פעמים, אז כנראה אני חושב שאתה מנצח פה. אם כן, אז לפי הדעות שלי אז אני מנצח לך על כל אחד. לא, מה פתאום, לא דעות שלך. למרות שהתגובות שצריך לקרוא. מי ש... מחליטים רק התגובות. כן, רק אתם מחליטים, חבר'ה. טוב, יאללה. אוקיי.
אני מתחיל מהמדרגות, כבר סיימתי את העץ. את העץ, אני גם חושב שסיימתי. אני עשיתי אותו קצת כנראה. גדול מדי, אז אולי הבית יעבור את הקו של החומה. באמת? אצלי הבית לא יהיה כזה גדול. לא, כאילו, בגובה שכן. שלו, נכון. אוקיי. מה יש פה? מה אני עושה בכלל? איפה לי לדעת? טוב, נעשה ככה. זה לא שהבית שלי אבל יהיה ענק, כן? פשוט העץ עצמו ענק. אוקיי, עכשיו אפשר להתחיל. מה, עדיין לא התחלת? לא, את הבית עצמו, את העץ סיימתי. אני עכשיו עושה מדרגות לבית ואז אני מתחיל את הבית. טוב, יש לי רעיון. יש כבר חלום מזמן איזה רוצה. שכחתי לקחת חלום. טוב, אם אמרת שאפשר, אז... אפשר כי זה פעם ראשונה. פעם הבאה, אבל אם אנחנו שוכחים אז... מצידי תעשה גדר כחלום. כן, זה נראה קצת מכוער. בסדר. אני כמעט מסיים את המדרגות סוף סוף. המדרגות יפות. כאילו, אני אוהב אותן. אני לא יודע מה אתן. פה אני חושב שאתה מנצח, אני מנסה אם אתה בונה שם הרבה. אתה בונה את העץ כל הזמן. תמיד. אז... אני חושב שבבית עץ אין לי סיכוי. טוב. כן, אני עשיתי פה קופסה על העץ, לא בית על העץ. אז... תסתכלו על זה, מה זה? ותזכרו להגיד בתגובות מי ניצח. לפי דעתכם הבא. כן? תזכרו. אני לא יודע למה אני משקר אתכם עם זה. סליחה. אוקיי. טוב. יאללה. נשים ככה, סוף סוף. שזה יהיה לא כזה מכוער, אבל אני יודע שזה לא יעזור. סוף סוף סיימתי עם המדרגות כי עשיתי אותה מחצי בלוק. דווקא הקופסה הזאת אולי יצא גם טובה. נראה טוב. שכחתי לקחת דלת. טוב, מזל שזה פעם ראשונה ואפשר לקחת. בית קטנצ'יק, אבל בית יפה. אני לא כזה עושה קטן. יותר נכון, קופסה יפה. אצלי זה לא בכלל כזה קטן. טוב, אני סיימתי, עכשיו אני עושה רק את הוואז. זה לא יעבור את החומה, יופי. החומה מרחוק הייתה נראית באותו הגובה או שהבית איזושהי יעבור אותה, אבל לא משנה. וחבר'ה, אם אתם לא מכירים אותי, אני דווקא אוהב לבנות קצת עם הרבה חלונות. כן. אוקיי. לא קצת, אפילו יש יותר חלונות מאשר בלוקים בבית. אני מוסיף זמן, אל תדאג. כן, אתם יודעים, יש לי בעבוד, אז הפלייסטיישן שלי קצת גרוע. חבר'ה, עוד מעט נעבור להיות במחשבים. כן, במחשבים יראה הכל יותר טוב.
נכון. יפה. ופתאום הכלים שלנו נסגרו, אז אנחנו עכשיו חוסכים כסף עם מחשבי גיימינג. מחשבי גיימינג זה יותר טוב ממחשב רגיל. ואם אתם רוצים לדעת איך הם נסגרו, הכלבה שלנו שהיא רק הגיעה לבית והגיעה גרועה והיא שברה לנו. הקופסה הזאת נראה טוב. היא לא בית שנראה טוב. אני כבר מתחיל לקנות את החלומות. אוקיי. אז אני יכול... ואז אני עושה דלת. טוב, את שלי. הבית שלי אני חושב קצת עובר את ה... כי... שלי לא. לא עובר בבלוק אחד. אני חושב. כן, לא, בול. בול כמו הקיר. באותו קובה. טוב. טוב, עוד פעם יצא לי. אוקיי. אוקיי, הבית שלי יהיה לבית של 4 אנשים. שלי של 6 אנשים. אז מי שרוצה לחיות פה, מוזמן. אצלי גם סבבה. את האמת להגיד, אצלי, בדרך כלל כשאני עושה בית עץ לבד, זה לא בקריאיטיב, גם בקריאיטיב, גם בסורווייבל, בגלל שאני מעריץ גדול של וואן פיס, אני עושה כובע קש למעלה. תגידו בתגובות אם אתם מעריצים של וואן פיס או שלא. אוקיי, אני חושב שסיימתי. אבל מישהו סיימתי. אבל את האמת אחי, אני לא מבין למה אתה לא מרשה לסגור וואן פיס. כי לא כזה בא לי. אז מי שתתחיל בעצם. כאילו יש לי זמן. טוב, כמעט סיימתי. אני עכשיו עושה פה מה שצריך. אני עכשיו גם לקבל כדי לפנים, אתם יודעים. אני כבר בניתי את הבית מבפנים. עכשיו אני רק מקשט קצת בחוץ וסיימתי. אני יכול כזה פרקטית, תבנה קצת בחוץ. גם לך היה את הרעיון הזה? בטח. מה זה בית עץ? בלי קשט בחוץ. אני חושבת שגם קצת. אני בטוח צריך לקשט כי יצא לי קופסה פה על העץ. ולא בית. טוב, תמהר קצת. יהיה לנו הרבה זמן, איך שהבנתי. נכון, אתה רוצה ללכת לאנשהו בעניין. כן.
השכנים בחוץ. כן. יצא סבבה. לא, דווקא. לי חסר רק התנור. לא יודע? יצא דווקא טוב. לי דווקא יצא הבית מכוער קצת מבפנים. טוב, חסר לי רק את התנור ואני סיימתי. יאללה, תן מהר. מי בבית? לא ראיתי שאתה ישן. טוב, יאללה. אוקיי, סיימת? אני סיימתי עכשיו, אני מתקשרת מבחוץ. מה אני זהו, תשמע שזה סבתי. יאללה, נו, סיימת כבר. טוב, אני עכשיו רק שם פרחים מסביב. יאללה. איך אני אוציא אותו אבל? הוא לא יכול... כאילו הוא לא יכול לקרוא. קצת הגיע לי במשרד. אוקיי. יאללה, סיימתי. יאללה כבר. אני רואה את שלך קודם. אמרתי לך שזה קופסה לעץ, לא בא, תסתכל בפנים, בפנים דווקא נוח קצת. סבבה. מה זה כלומר? יפה. אבל זה יותר כמו וילה, כמו מלון. כן, סבבה. זה מלון. כן. טוב, בוא. תסתכל על העבודה של מצרן. בוא נראה. יצא טוב דווקא. רק יש פה קצת עלים. אבל בסדר. דווקא טוב. בסדר. זה היה הסרטון שלנו להיום. כן. אל תשכחו. לשים לייק וסאב. כן. טוב, טוב, ביי. ביי לכולם.